וואי, מה זה הדבר הזה? למה זה לא עובד? יאללה, אני אתקן את הדבר הזה עוד. צופים יקרים, אנחנו בחיים האלה זה כמו משחק אחד גדול. יש המון המון מתקנים, המון דברים, ומה זה בעצם המתקנים? זה בני האדם. יש בני האדם, ברוך השם, כן ירבו, מכל מיני גוונים, מכל מיני סוגים. לא כולנו רובוטים, יש לנו רגשות, יש לנו תכונות, יש לנו מנהגים שבאנו מהבית, אבל לפעמים במשחק החיים יש כל מיני שחקנים, כל מיני אנשים, כל מיני משחקים, ואנחנו לפעמים יכולים להגיד, הבן אדם הזה פגע בי, אני אראה לו מה זה, אני ככה עם האגו שלי, אני לא אוותר בחיים, כמובן, אף אחד לא יודע שיש לו אגו מבחינתו, זה עניינים של כבוד מינימלי, אבל כל אחד יש, יכול להיות שיש לו כבוד כזה גדול, ואחד מצפה לכבוד קטן. כל אחד זה לפי מה שהוא רגיל מהבית, וזה בסדר. אנחנו לוקחים את הדברים שאנחנו רואים מההורים שלנו. אם הם היו אנשים של כבוד ותכבד אותי וזה, אז מן הסתם גם אני אהיה כזה. ועל כל דבר קטן אני אתעצבן, אני אחשוב שזה זלזול. למה? כי אני התרגלתי לסף גבוה מאוד של כבוד שיכבדו אותי. אבל צופים יקרים, אני רוצה להגיד לכם, בשביל החיים שלנו, אני יכול להגיד לכם שפעם אני הייתי נפגע מכל דבר. למה? כי מאוד ציפיתי שיכבדו אותי. אומרים, למה הגאוותן אין לו חיים? כי כל דבר קטן הוא נפגע, הוא אומר, מה זה? איך פגעו בי? אני גבר גבר, אני אראה להם מה זה. או מה זה? ככה מדברים אליי? אליי לא מדברים ככה, בחיים לא. אני יותר לא אדבר איתו. אני יותר לא מדברת איתו, כל אחד עם ההסתכלות שלו על החיים, וזה בסדר. כלל בחיים, בחיים לא לנסות להאשים, אלא רק להבין. רק להבין את הצד השני, אני אומר לכם, רבותיי, אני פעם, לא נעים להגיד, אבל הייתי פעם לוקח המון ללב שלי, והייתי נפגע כל הזמן עד כדי כך, שבגיל 18 הלכתי לעשות בדיקות לב, בגלל שהיה לי דקירות כל הזמן. עד שאמרו לי, יש לך לב של ספורטאי, הכל טוב, הבנתי שזה בנפש שלי. אמרתי, אני חייב לשנות גישה בחיים שלי, כי אם לא, מה יכול לקרות לי בגיל 30, חס ושלום, דברים יכולים להיות מאוד מאוד קשים. רבותיי, גם אם פגעו בנו, ואנחנו מרגישים שזלזלו בנו, ויש לנו את כל הסיבות שבעולם להתעצבן ולהתמרמר, להגיד, לא, אני בשביל הלב שלי, אני אסלח, אני אדון לקו זכות, אני אפילו יחבק את הבן אדם, ואני יבין שהוא כנראה בא ממנטליות שונה, היה לו חינוך שונה, זה מסכן, או שהבן אדם מסכן, אין מה לעשות, ככה הוא וזהו, אני לא יחס עליו, אני ארחם עליו, אין לי מה ליחוס עליו, ולאהוב את כולם. אני אומר לכם, זה השיטות שאני משתמש בהן כדי תמיד להיות שמח ואופטימי ועם ביטחון עצמי. למה? כי כשאתה מבין שכולם הם בני אדם, ובדרך כלל אנשים לא רוצים לפגוע, לפעמים זה אי-הבנה, לא הבינו, או שכחו, או כל מיני דברים כאלה, הרבה יותר קל והרבה יותר כיף לחיות. אז רבותיי, בואו ניישם את זה, זה עשה לכם חיים מאושרים, אני יכול להבטיח לכם, בבקשה, אפיץ את הסרטון הזה על כמה שיותר. תודה רבה.